אבל אני שמתי לב במהלך השיר שכל הזמן שחר מינץ מאותת לי, רוצה להגיד לי משהו. תגיד, דבר. כן, תגיד, מה רצית להגיד? בוא נקום. נמאס לי כבר לשבת, רציתי לטייל, קצת לראות את העולם, קצת מהודו ועד כוש, לשוט לבוש פיג'מה, ביטה על הפנמה, לראות דובדבנים על פסגת פוג'יאמה, ולקטוף איזה פרח בטימבוקטו, ולראות כדורגל במרקנה, ולטור את האייפל ומסעדים, ואז לשוב לתל אביב. הנה דודי אפרים שגר בגבעתיים, לא זז אפילו מטר להודו או לכוש, לא אין לו שום מנוע, הוא לא רוצה לשמוע, הוא חי לו כבר שנים בלי לזוז, בלי לנסוע, בלי לקטוף איזה פרח בטימבוקטו, בלי לראות כדורגל במרקנה, בלי לטור את האייפל ומסעדים, ואז לשוב לתל אביב. בלי לטור את האייפל ומסעדים, ואז לשוב לתל אביב. אני בנוי אחרת, אני פחות סולידי, נפשי שלי שוקקת להודו או לכוש, חלומתי עוד כילד, הלך בקר מתמדת, רציתי להזמיק בשבינה המודדת, ולקטוף איזה פרח בטימבוקטו, ולראות כדורגל במרקנה, ולטור את האייפל ומסעדים, ואז לשוב לתל אביב. ולטור את האייפל ומסעדים, ואז לשוב לתל אביב. שבש עם מזוות הקטנטונת, אני יוצא לדרך להודו או לכוש, אני לא רק קובע, אני גם מבצע, ואין לי שום ספק שיגיע הרגע, בוא אכתוף את הפרח בטימבוקטו, וערב פוצ'יבור במרקנה, ועטור את האייפל ומסביב, ואז אשוב לתל אביב. ועטור את האייפל ומסביב, ואז אשוב לתל אביב. שחר מינץ, מיקה אבי.